אז אני לא יודעת כמה מכם אולי מתעסקים בטקסט, יש כאן אנשים שעושים את זה? עובדים, וואלה, יפה, ואולי עושים גם דיפ לרנינג עם טקסט? עושים. עושים? אוקיי, אז אנחנו נעשה איזשהו אישור קו בין כולם, שנדע בכלל מה זה אומר לעבוד עם טקסט, ולנסות להבין מה זה טקסט אנליטיקס. אחר כך אנחנו נדבר קצת על מה זה אומר לעשות דיפ לרנינג לעבודה עם טקסט. ולאחר מכן נראה דמו במטלאב של ביצוע סיווג לטקסט. אז מה זה בכלל טקסט אנליטיקס? זה בעצם תהליך שבו אנחנו רוצים לקבל תובנות מתוך טקסט, באופן דומה שבקומפיוטר ויז'ן אנחנו לא סתם עושים עיבוד תמונה, אלא אנחנו רוצים לקבל מידע מתוך תמונות, באופן דומה אנחנו רוצים לקבל אינפורמציה, מידע מתוך טקסט. זה למעשה תת-תחום של NLP, Natural Language Processing, שבו אנחנו מנסים ליצור איזושהי בינה במחשבים כדי להבין את השפה האנושית. אז זה יכול להיות בתחומים של speech, שזה אודיו, טקסט, או כל דרך אחרת שבה אנחנו יכולים ליצור תקשורת בין מחשבים לבני אדם. יש לנו כלים במטלאב, החל מגרסת 2017B, שמיועדים ספציפית ללמידה של טקסט, לעבודה עם טקסט. אז מה אפשר לעשות? איזה אפליקציות יכולות להיות לנו בעבודה עם טקסט? אפליקציה מאוד נפוצה שקיימת, מי שגם היה בכנס הקודם של Deep Learning, היא נקראת Sentiment Analysis. זה מצב שבו אנחנו רוצים לנסות למצות איזשהו רגש, דעה, חוות דעת חיובית, שלילית, מתוך טקסט. אוקיי? זה יכול להיות למשל מתוך אימיילים, מחדשות, מרשתות החברתיות, לנסות לקחת ציוצים בטוויטר למי שהיה בכנס הקודם, ולנסות להשתמש בטקסט הזה, לקבל ממנו תובנות. זה יכול להיות בעולם של הפייננס, לשערך מצבים של מניות, להבין דעות על חוות דעת, דעות על פוליטיקאים או כל דבר אחר. אבל זה לא רק sentiment analysis, יש הרבה דברים שאפשר לעשות בעולם של הטקסט, גם למהנדסים יש מה לעשות עם טקסט, אפשר להסתכל על לוגים, על כל מיני דוחות או סקרים, ולהשתמש בזה לקבל תובנות. אז כלי הטקסט, טקסט אנליטיקס טולבוקס, בעצם מאפשרים לנו לעבור את כל תהליך הפיתוח עם טקסט, שלב אחרי שלב, ולהישאר באותה סביבה, סביבת המטלאב. אז אנחנו יכולים קודם כל להביא את המידע אלינו ממקורות שונים. אנחנו יכולים להביא את זה מקבצי טקסט, מקבצי וורד, PDF, דפי אינטרנט, וכמובן במקורות שונים, זה יכול להיות אצלנו במחשב לוקאלית, זה יכול להיות באיזשהו ווב סרבר, זה יכול להיות בטוויטר, יש API שאפשר להשתמש בו למשל, זה יכול להיות על S3 של אמזון, יש לנו ממשקים בעצם בין מטלאב לסביבות חיצוניות כדי להביא את הדאטה אלינו. עכשיו אנחנו יכולים כבר להשתמש ולעשות עליו את השלב הראשון והכי מייגע והכי כיפי של הפרי-פרוססינג. אוקיי, זה השלב שלוקח לנו הכי הרבה זמן, נכון? כולם מעניינים פה בכבדות ראש, כמה זמן זה לוקח מתהליך הפיתוח בערך, באחוזים? כמה זה לוקח לכם? 70%, נכון? זה כאילו, זה מה שעושים. אז צריך קצת לעשות ניקוי. כשאנחנו מדברים על טקסט, לנקות את הדאטה זה לא סתם לעשות הסרת רעשים. כאן אנחנו גם צריכים לחשוב איך אנחנו בעצם מעבירים את הייצוג הזה שהוא טקסטואלי למשהו נומרי, כדי שנוכל להשתמש בזה באלגוריתמים שבסוף הם מתמטיקה, הם מתבססים על ערכים נומריים. אז בשלב הראשון אנחנו נרצה לעשות פעולות די בסיסיות לטקסט עצמו, כמו למשל להסיר מילים מאוד נפוצות, כמו is, are, שאין להם כל כך משמעות סמנטית, וסטמינג, שמו אנחנו רוצים להסיר הטיות, כלומר למצות את השורש של כל מילה. אנחנו נרצה גם לעשות טוקנייזינג, שזה אומר לפצל את המסמכים שיש לנו, את האסייז, את המאמרים, למילים, למפתחות בעצם. השלב הבא יהיה להמיר את הטקסט למשהו נומרי, אז יש כל מיני גישות לעשות את התהליך הזה. הדבר הכי טריוויאלי בעצם ונוח לעשות זה ליצור איזשהו bag of words. או bag of n-grams, כש-n-gram מתייחס לביטויים, כלומר רצף מילים שהוא יותר ממילה אחת, שתיים או שלוש מילים. bag of words ו-bag of n-grams זה למעשה טבלה שאומרת כמה מילים יש, כל אחת מהמילים, כמה פעמים היא מופיעה בתוך כל מסמך. כאשר כשאני אומרת מסמך, זה יכול להיות ציוץ בטוויטר או בפייסבוק, זה יכול להיות מאמר, זה יכול להיות כתבה באינטרנט, או דוח שמישהו כתב, חוות דעת שמישהו כתב, כל דבר כזה, זה איזשהו מסמך אחד, אני מתייחסת אליו כמסמך אחד,
ואני בודקת, אני יוצרת לעצמי רשימה של אוצר מילים, ואני בודקת איזו מילה מופיעה, באיזה מסמך וכמה פעמים. זה ה-Bag of Words. ובעצם מיפיתי את כל הטקסט הזה למספרים. אפשר להסתכל גם על משהו שנקרא Word Embedding. כאן אני בעצם ממש רוצה ליצור מרחב שבו נמצאות המילים, מרחב רב-ממדי, ואני ממפה כל מילה לאיזשהו, בעצם לקורדינטות במרחב הזה. זה יכול להיות מרחב של 50 ממדים או 100 ממדים, ואני בעצם ממירה כל מילה לווקטור. אז המתודה שמקושרת ל-Word Embedding, שאולי חלק מכם שמעו עליה, זה Word to Vec. ממירה Word to Vector והפוך, Vec to Word. ואז אפשר גם לעשות פעולות בין המילים. אוקיי? אז כי יש להם כבר, אפשר לחבר מילים, כי זה בעצם וקטור, יש להם כבר משמעות מתמטית. מה רק באנגלית? אז הטקסט אנליטיקס טולבוקס תומך גם בעברית, לא רק באנגלית. יש פיצ'רים שלמשל, אם אתה משתמש בוורד אמבדינג שהוא כבר מובנה, יש אופציה להשתמש באחד כזה במקום לאמן לבד, אז אני חושבת שיש תמיכה אולי רק באנגלית, אבל רוב הפיצ'רים כן נתמכים. למעשה בדוקיומנטציה של הטולבוקס יש פירוט של איזה פיצ'רים הם גנריים לכל שפה שנשתמש, בין היתר עברית, ואיזה פיצ'רים הם רק כרגע לאנגלית. אוקיי, אז אפשר להיכנס ולראות ממש מה אפשר גם לדבר איתנו, זה משהו שאנחנו כן רוצים לקדם, אז אם יש משהו שאתם צריכים בעברית, אתם מוזמנים לפנות אלינו. אז דיברנו על Bag of Words, דיברנו על Word Embedding, יש עוד משהו מעניין שנקרא TF-IDF, Term Frequency ו-Inverse Document Frequency. זה בעצם כפל של שני מדדים, ה-TF וה-IDF, לא צהל, אלא Inverse Document Frequency. אני מכפילה פה שני מדדים. הראשון אומר לי כמה פעמים מופיעה כל, מה התדירות של כל מילה במסמכים. אם מילה מופיעה הרבה פעמים במסמך אחד, אז אני יכולה להבין אולי אם יש לה משמעות על הנושא של המסמך הזה. ה-Inverse Document Frequency אומר, בכמה מהמסמכים היא מופיעה הרבה פעמים? אם היא מופיעה הרבה פעמים בכל המסמכים, האם יש לה איזשהו, יש לי אינפורמציה ממנה? מן הסתם לא, נכון. היא מופיעה הרבה פעמים בכל המסמכים, is, are, and, מופיעות, מילים שמופיעות הרבה פעמים בהרבה מסמכים, אין להם משמעות באמת לנושא של המסמך. אז TF-IDF בעצם מכפיל את שני הפרמטרים האלה ונותן לי מדד לעד כמה המילה משמעותית בשבילי מבחינת אינפורמציה שאני יכולה לקבל על המסמך. כן. כאילו, כשהרבים בזה עבר על ההיגיון, מרגיש לי שזה כאילו צריך להיות חלק בין יחס כזה בין כמה זה מופיע בדרך כלל לבין כמה זה מופיע שהתאזים זה גדול מכלל. יפה, אז זה למעשה יחס, כי אתה מכפיל פה את TF, שהוא הפריקונסי, וה-inverse document frequency, בדיוק, אתה מכפיל באחד חלקי, זה למעשה יחס. אבל אנחנו קוראים להם TF ו-IDF, אנחנו מכפילים ביניהם. אוקיי, אז האינטואיציה שלך נכונה. הוקטור הזה הוא וקטור אדיר על כל המילים שקיימות, נגיד, בסופו. ה-word embedding? ה-word embedding? הווקטורים זה word embedding. אוקיי, אז אתה שואל בעצם... נכון, יפה. אז זה תלוי מה האפליקציה. האם אתה מוריד Word Embedding, למשל, אז יש Word Embedding שאומן על כל הדפים של ויקיפדיה. אוקיי, אז שם באמת יש לך אוצר מילים מאוד רחב. אם אני יודעת שאני משתמשת רק בציוצים מהטוויטר, אז אולי עדיף שאני אאמן או אשתמש ב-Word Embedding אחר, שמכיל מילים שבדרך כלל משתמשים בהם בציוצים בטוויטר. הדבר הזה הוא מאוד דליל, יכול להיות שיש לך 100 מילים, יש לך 100,000 וקטור ענק, הוא מאוד דליל. אוקיי, אז ה-Word Embedding הוא משהו שאתה צריך להתאים לאפליקציה שלך. אוקיי, יש הרבה סוגים של Word Embedding, אפשר גם לאמן בעצמך Word Embedding, וזה משהו שצריך להתאים לאפליקציה. כן. איזה דרכים את מכירה של סיכום של האנגלית? נגיד שאני רוצה לתת את זה, לא בטוחה שהבנתי את השאלה. אוקיי, אז כשמדברים על ייצוג, יש פה שאלה לגבי ייצוג של מספר רב של מילים, אז אפשר לדבר גם על נושא, אפשר לדבר על איזשהו מעבר למרחב וקטורי, אוקיי, אפשר לדבר על n-grams, זאת אומרת, זה נורא תלוי מה אתה רוצה לעשות, אפשר לדבר על הרבה דברים, אוקיי, אז... נדבר על המרחב הוקטורי. במרחב הוקטורי אתה רוצה להציג כמה מילים, אז זה כבר תלוי. כמה מילים, אני רוצה לסכם אותם, וקטור אחד. כן. אוקיי, אז יש כל מיני דברים שאפשר לעשות, נראה לי שאולי נדבר על זה אחר כך, תבוא אליי וניכנס קצת יותר לפרטים, אבל יש פה הרבה דרכים להתמודד עם רשימות של מילים. אוקיי, זה יכול להיות ברמה הווקטורית, זה יכול להיות עם כל מיני התמרות אחרות.
ואנחנו גם הרבה פעמים נרצה בשלב התהליך הזה של הפרי-פרוססינג, של להבין את הדאטה שלנו, להבין מה יש שם, איזה פעולות נכון לעשות מבחינת פרי-פרוססינג. יש לנו גם אפשרות לויזואליזציות, להציג word cloud, שם אנחנו מקבלים את גודל המילה לפי התדירות שבה היא מופיעה במסמכים שלנו. ויש לנו גם text cutter, שם אני מגדירה את המיקום על סמך איזה שהם ערכים נומרים. כלומר, אם אני ממירה למשל, במקרה הפשוט, מילה לשני ממדים, ולכל מילה יש עכשיו X ו-Y, אז אני יכולה להציג את זה באמצעות text cutter באופן ויזואלי. אז אפשר אולי לחשוב פה על משהו בכיוון PCA, אם מישהו מכיר, ואז אם אני אעשה אולי PCA, אני אוכל לעבור לשני ממדים, ולנסות להציג מילים כדי להבין מה הקשר ביניהם במרחב הדו-ממדי הזה, או הרב-ממדי הזה. אוקיי, אנחנו בעצם שוב מסתכלים על הקשר הזה בין מילים במרחב הטקסטואלי לבין מרחבים רב-ממדיים. השלב הבא, אחרי שעברנו את ה-70% מהפיתוח, או 80% מהפיתוח בשלב הפרי-פרוססינג, אנחנו נרצה לבנות איזשהו מודל. אז כאן אפשר לעשות מספר דברים, אפשר להשתמש במודלים שמיועדים לעבודה עם טקסט, למשל LDA, LSA, הם מבצעים טופיק מודלינג, ואפשר גם לקחת את המספרים האלה, אוקיי? את אותם מספרים שיצרנו בשלב הפרי-פרוססינג והקונברז'ן, ולבצע באמת אלגוריתמיקה רגילה של Deep Learning או Machine Learning, כי עכשיו יש לי מספרים שאני יכולה להשתמש בהם, נכון? אז באמת גם כדאי באופן כללי לקחת גם, כשאני חושבת על איזשהו מודל, אולי שווה לי להסתכל גם על מדדים שהם מראש מספריים, וגם על טקסט, וככה לשלב אותם ביחד באלגוריתמים של Machine Learning או Deep Learning. על ידי זה שאמרתי את הטקסט למשהו נומרי, השתמשתי בעוד ערכים נומריים שיש לי, ועכשיו יש לי סט פיצ'רים, שאולי מספיק טוב בשביל לתקוף את הבעיה שאני מנסה. אז זה באמת השלב הרביעי, זה השלב השלישי, הפיתוח של המודל. בשלב הרביעי אני ארצה לשתף את המודלים שלי בדרכים שונות, אז זה כבר שמעתם היום גם מרועי וגם ממיכאל. אני אזכיר רק שיש לנו את הטיפוס משתנה strings, הוא יעזור לנו, הוא עוזר ויעזור לנו לעבוד עם טקסט, הוא קיים במטלאב מאולי 16A, אז אם יש מישהו שרוצה להשתמש בסטרינג והוא עם גרסה יותר ישנה, תתקדמו. אז זה נורא אינטואיטיבי, יש שם דברים נורא נוחים שאפשר לעשות, אפשר לחבר טקסט עם פלוס, הרבה מתודות שאתם יכולים לראות כאן, זה רק חלק מהן, זה גם הרבה יותר קרי, הרבה יותר נוח, וזה גם הרבה יותר יעיל מבחינת זמני הריצה. אז אם אתם עובדים עם סלים עדיין, זמן לעבור הלאה ולעבוד עם סטרינג. למשל, אם אנחנו עובדים עם contains, זו מתודה שבודקת האם איזשהו מקטע טקסט מופיע בסטרינגים, ביחד עם סטרינג זה יהיה הרבה יותר יעיל מלעבוד עם cell str ועם str find למשל, פי 50 יותר מהר, אז באופן כללי זה הרבה יותר יעיל לעבוד כבר עם הסטרינגים, אז רק תזכורת שיש את הדבר הזה. אז כמו שאבי סיפר לכם היום, כשאנחנו מסתכלים על עבודה עם סוגים שונים של דאטה סטים, אנחנו יכולים להסתכל על עבודה באמצעות CNN, אוקיי, ראיתם את זה היום גם אצל רועי וגם אצל אבי. כשאנחנו מדברים על מידע נומרי, אנחנו יכולים לחשוב על פתרונות של Machine Learning, כמו SVM או עצים ועל LSTM. כשאנחנו מדברים על מידע בזמן, שזה Time Series, או במקרה שלנו טקסט, אנחנו יכולים לחשוב על פתרונות של CNN או LSTM. אז אנחנו נדבר טיפה על LSTM ונבין למה אולי נתת זה טוב לנו בהקשר של עבודה עם טקסט. אז באופן כללי, כבני אדם, אין מה לעשות, אנחנו לא חושבים על כל רגע מההתחלה, כל דבר שאנחנו חווים, אנחנו לא מתחילים לחשוב מאפס, נכון? כשאנחנו רואים סרט, גם בני אדם וגם סימפסונים בעצם משתמשים במידע קודם, מבינים אותה על סמך מידע קודם שחווינו וראינו בסרט. כשאנחנו קוראים מאמר, אנחנו מנסים להבין את מה שאנחנו קוראים על סמך דברים קודמים שקראנו, על סמך מילים קודמות, על סמך משפטים קודמים. כלומר, יש כאן איזשהו קשר בזמן בסדרה הזאת, ברצף מילים הזה. אז השאלה היא באמת, האם רשתות נוירונים יכולות לתת מענה למידע שהוא סדרתי? זאת אומרת, יש איזשהו רצף ויש קשר בין איברים בסדרה הזו. אז רשתות נוירונים קלאסיות פחות, אבל RNN, Recurrent Neural Networks, כן נותנות פתרון לזה. כמו שאבי הראה לכם קודם, זה בעצם המודל של RNN. אנחנו רואים כאן איזושהי רשת שיש בה, יש לי כאן input output, ויש לי איזושהי לולאה בין הרשת לבין עצמה.
אז הלולאה הזאת מאפשרת בעצם להעביר אינפורמציה משלב אחד לשלב אחר של הרשת, ואם אני רגע אנסה להסביר את זה במילים אחרות, אז אני פשוט אפרוס את הרשת ולהרבה אינסטנסים של עצמה, אוקיי? אני בעצם משכפלת את הרשת ואני יוצרת תקשורת בין השלבים השונים של הרשת. אז לפעמים כל מה שאנחנו צריכים זה ללכת כמה מילים אחורה כדי להבין את הקונטקסט, למשל בדוגמה הזו, the clouds are in the sky, אוקיי, או כמו הדוגמה גם שראינו אצל אבי, I speak, I'm from French, I speak French, אז אני לא צריכה ללכת הרבה אחורה, כלומר המרווח הזה בין הרגע שבו אני צריכה את המידע לבין מתי המידע הזה הופיע, הוא לא גדול. אוקיי, אז במקרים האלה דווקא RNN יכול כן ללמוד את הקשר הזה, אבל הרבה פעמים יש לי מרווח יותר גדול, אני צריכה קצת יותר קונטקסט, ללכת יותר אחורה בזמן כדי לקבל את המידע שאני רוצה. אז בדוגמה הזו אפשר לראות שהמרווח בין האזור שבו אני רוצה להשתמש במידע לבין מתי שהמידע הזה הופיע הוא גדול. לדוגמה, במשפט I grew up in France, עכשיו יש לי 2,000 מילים ואז אני, מופיע לי המשפט I speak fluent, okay, French. אז המילה הזו היא נובעת מקונטקסט, ממשהו שהיה כתוב הרבה זמן לפני. יש לי מרווח יותר גדול. אז במקרה הזה RNN לא יעבוד טוב, ובשביל זה יש לנו את ה-LSTM, Long Short Term Memory. אוקיי, אז זה בעצם סוג של RNN, שמאפשר לנו ללמוד תלויות במרווחים גדולים. אוקיי, אז אנחנו בעצם קוראים לזה Long Term Dependencies. אז קצת מה זה בכלל LSTM, אז כשאנחנו מסתכלים על RNN אמרנו שיש איזשהו מודול שהוא משוכפל שוב ושוב, בעצם יש איזושהי לולאה, והמודול הזה הוא יחסית פשוט, כשמדברים על RNN זה רשת פשוטה, למשל יש שם איזשהו מודול של טנגנס היפרבולי, משהו יחידה יחסית פשוטה, כשאנחנו מדברים על LSTM יש לנו משהו קצת יותר מורכב בתוך היחידה החוזרת הזו. יש שם 4 שכבות, יש שם איזושהי אינטראקציה ביניהם, יש משהו שנקרא memory cell, אם מעניין אתכם יותר הארכיטקטורה, אז צירפתי פה את הלינק, שבו ככה מוסבר מאוד יפה מה קורה שם ב-LSTM. אז יהיה לכם גם את השקפים האלה, תוכלו גם להיכנס לשקפים וגם להיכנס ללינק הזה. אז אנחנו נראה איזושהי דוגמה, והמטרה שלנו היא לקחת תיאור אירועי מזג אוויר, אוקיי, יש כאן דוגמה לכמה כאלה, 3 כאלה, ולתת להם את הסיווג, כלומר אנחנו נבצע קלסיפיקיישן, של איזה מאורע קשור לתיאור הזה. אוקיי, אז למשל המאורע הראשון קרה בעקבות רוח פרצים, רוח בסערה. האחרון זה אירוע שמתאר תוצאה של הצפה. אוקיי, אז יהיו לנו הרבה מאוד כאלה שנוכל ללמוד מהם. המטרה היא לתייג בעצם משפטים שמתארים דיווחים על מזג אוויר, לתייג אותם לנושאים שונים. אתם מכירים את התיוגים האלה שהרבה פעמים מישהו כותב איזשהו מאמר, אז הוא שם כל מיני תיוגים כדי שיהיה קל להגיע לנושא של המאמר. זה יכול לעזור לנו גם לחשב סטטיסטיקות, למשל אני אוספת מידע ברשת על גבי אירועים שקרו, ואני יכולה לתייג אותם לפי נושאים, אני יכולה גם לקבל סטטיסטיקות לגבי הישנות של האירועים האלה, וגם למצוא מקורות שמתארים אותם, כי אני כבר יכולה לתייג אוטומטית את כל המאמרים האלה למשל, אז זה משהו שאנחנו רוצים לעשות. התוצאה תצטרך להיות באמת איזה אירוע מתואר במשפט הזה, ויש לי כאן למשל דוגמה לסקור, למידת ביטחון שאני נותנת לכל קלאס, אז במקרה הזה פלאש פלוד, הצפה היא הסיווג החזק ביותר. זה מה שאנחנו רוצים לעשות. כבר ראינו שבעצם טקסט הוא סוג של אות, אוקיי? יש לנו קשר בין האיברים בסדרה הזו, וגם הסדר הוא חשוב. אוקיי? אז אפשר ממש לחשוב על זה כאיזשהו אות בזמן. ואנחנו נשתמש ב-LSTM, כי אמרנו ש-LSTM זה טוב לתרחישים האלה. התהליך שאנחנו עושים זה sequence to one. למה זה sequence to one? כי אני ממירה רצף של מילים לסיווג יחיד, הצפה, רוח פרצים, שערה. למשל, תרגום של טקסט זה sequence to sequence. Okay, אז במקרה שלנו אנחנו עושים sequence to one, וככה תראה בעצם הרשת שלנו. אנחנו נכניס את התיאורים האלה,
אוקיי, זה יהיה דוקיומנטס, כל דוקיומנט כזה הוא תיאור של איזשהו דיווח מזג אוויר, תיאור של מאורע שקרה. נשתמש ב-LSTM LR, בדיוק כמו שאבי עשה היום, אם אתם עוד זוכרים, זה היה בתחילת היום. אנחנו נשתמש ב-Fully Connected LR, Softmax ו-Classification Output, באופן דומה למה שראיתם עד היום. אז ככה נעשה סדר מבחינת איך התהליך של האלגוריתם נראה. קודם כל צריך לעשות את השלב הכי כיפי, שהוא pre-processing, מעולה. אז אני קודם כל אנסה לראות איזה סוגים בכלל של קלאסים יש לי כאן. יכול להיות שיש לי קלאסים שהם מופיעים כל כך מעט פעמים שהם זניחים מבחינתי, ואולי אני אעדיף להסיר אותם. אני אעשה חלוקה לטסט וטריין, אז אני משתמשת ב-CV partition, הפונקציה המטלבית שמאפשרת לי לחלק את הדאטה לטסט וטריין. אני יכולה גם לחלק את זה בצורת K-fold, למי שמכיר, ולעשות cross-validation. אני אעשה pre-processing, שבו אני אסיר את כל המילות קישור המיותרות, אני אסיר תווים, פסיקים, נקודות, אני אעביר את כל הטקסט לאותיות קטנות, ואני אפוך כל מילה למילת מפתח כזו, לטוקן, tokenizing. זו הפעולה שאנחנו עושים לטקסט. אני אוכל גם להציג את הטקסט הזה באמצעות word cloud, ולקבל בעצם את הטקסט הנקי שלי. זה מה שאני אמורה לקבל אחרי שאני אעשה את תהליך הפרי-פרוססינג. אז כמו שאתה רואה כאן, כל משפט בעצם הפך להיות איזשהו וקטור של מילות מפתח. אז למעשה כל מילה עכשיו היא טוקן. כשאנחנו עובדים עם, אני בעצם כן רוצה שיהיה לי משמעות של מסמך, אבל אני רוצה שלכל מסמך יהיה לו את הטוקנים, את כמה מילות מפתח שלו. אז זו המשמעות של טוקנייזינג. ולכן כל משפט הפך פה להיות רצף באורך מסוים של מילים, של טוקנים. אחרי שנסיים את שלב הפרי-פרוססינג, אני אאמן word embedding, וביחד עם ה-word embedding שיצרתי, אני אשלח את documents ל-word embedding כדי להמיר כל מילה בעצם לווקטור. אנחנו נשתמש בווקטורים של 100 מימדים, אז כל מילה הופכת לווקטור 100 מימדי, ולכן קיבלתי מערכים של 100 על 5, כלומר 5 מילים כל אחת 100 מימדים. הדוקיומנט הבא הוא 36 על 100, 36 מילים כל אחת 100 מימדים, וכן הלאה. אבל יש פה משהו שיכול אולי להפריע בהקשר של עבודה עם רשתות נוירונים. נניח מה עשינו בתמונות מבחינת הגודל שלהן? עשינו כולם ריסייז כדי שיהיה להם את אותו גודל, נכון? אז שם זה היה לנו 227 על 227, זה הגודל שרצינו, אבל פה אני רואה שכל רצף כזה הוא בגודל אחר, הוא באורך אחר, אז אני אעשה פה איזשהו פאדינג. אוקיי, אני אעשה פאד כדי שכולם יהיו באורך זהה, אז פה בחרתי אורך מסוים, ולסוף אני אאמן את רשת ה-LSTM. מה הפדינג של האפסים? אז הפדינג שלי הוא אפסים, נכון. אוקיי, אז אני למעשה מרפדת באפסים את אותם סיקוונסים כדי שיהיה להם את אותו אורך. אז אנחנו כבר נראה. אוקיי, זאת שאלה טובה, תכף נראה איך לבחור את הגודל שלה שאני רוצה. אפשר לחשוב על כמה פתרונות, אז תכף נסתכל על זה. אז בואו נעבור למטלאב. המאה הזה, אז אני אעבור על זה בקוד ואני אסביר, אם באמת עדיין לא תבינו את המשמעות, אז אני אחזור על זה. אוקיי, אז יש לי את שלב האימפורט. אני מעוות כאן מידע מקובץ CSV. יש לי כאן טבלה. את הטבלה הזאת הורדתי מהאינטרנט, היא מייצגת נתונים של ארצות הברית, של סופות בארצות הברית. אז יש לי כאן הרבה מאוד מידע שאני לא הולכת להשתמש בו, כמו התאריך, כמה damage היה מכל אירוע כזה, אבל מה שיעניין אותי כאן זה התיאור של האיבנט, large tree down, between שני מקומות, standing water developed on the street וכן הלאה. אוקיי, אז אלה בעצם אותם תיאורים, אותם documents שאני הולכת להשתמש בהם כדי ליצור תיוג, לעשות איזשהו classifying. ובגלל שאנחנו בבעיה שהיא supervised, זה אומר שאמור להיות לי כאן את התיוג הנכון. Okay, ואני רואה כאן שיש לי תיוגים כמו heavy rain, thunderstorm, hail וכן הלאה. אז כמו שאמרתי קודם, אני בעצם ארצה לנקות קצת את הדאטה, למשל אם יש לי
מידע שהוא לא מסווג, כלומר, או אין לי תיאור, יש לי תיאור ריק, אז ה-event narrative זה משהו שאני ארצה להסיר, זה שורות שאני ארצה להסיר, ואחרי שניקיתי אותו קצת, אני יכולה להציג את ההיסטוגרמה הזו, שבה אני רואה איזה אירועים כן מופיעים הרבה ואיזה אירועים לא. אני רואה שסנדרסטום ווינד זה משהו שמופיע די הרבה בדאטה שלי, הייל גם מופיע די הרבה, יש לי כאן winter weather, ויש לי כמה קלאסים שלא מופיעים כמעט, אולי פעמים בודדות. אז אני יכולה לבחור האם להשאיר או לא להשאיר. מבחינתי זה קצת סוג של רעש, אז אני בחרתי איזשהו סף, ככה שמתחת ל-10 מופעים, או 10 דוגמאות בדאטה סט שלי, אני פשוט מסירה את הקלאס הזה. ובעצם אני נשארת עם מידע קצת יותר מצומצם. בשלב הבא אני משתמשת ב-CV partition. אוקיי, בפונקציה הזו אני יכולה לחלק את הדאטה, זה בעצם אובייקט שעוזר לי לעשות את זה בקלות, ולחלק לטריינינג וטסטינג. במקרה הזה בחרתי hold out, זה אומר שאני שומרת 10% מהדאטה בצד, כדי לבדוק את האלגוריתם לאחר מכן. כלומר, 90% מהדאטה ישמש לי לטריינינג. כשמשתמשים ב-CV partition, אפשר להשתמש בפונקציות טריינינג וטסט, על גבי ה-CVP, על האובייקט שנוצר לנו, כדי בקלות לחסות את הדאטה. עכשיו אני משתמשת ב-Word Cloud, אותו Word Cloud שסיפרתי לכם קודם, בעצם מציג לי את המילים שמופיעות בטקסט. ככל שזה גדול יותר, זה מעיד על תדירות גבוהה יותר של מופעים בטקסט. אז אני יכולה לקבל כאן תחושה על איזה מילים מופיעות לי בכל הדוקיומנט שלי, אולי למצוא כאן מילים שהן מיותרות, אולי למצוא כאן מילים שאפשר באמת למחוק מפה, או אולי צריך להמיר אותם למשהו אחר. בהיסטוגרמה אני הצגתי למעשה, אז אני חוזרת רגע להיסטוגרמה, כאן אני למעשה הצגתי את הלייבלים, את התדירות של הלייבלים, כלומר כמה, כמו למשל בדוגמה של רועי, כמה תמונות היו לנו של קר וכמה תמונות היו לנו של טראק, אז בהיסטוגרמה מה שאנחנו רואים זה כמה מופעים יש לי של כל קלאס. זה בעצם יותר מייצג לי את ההתפלגות של הדאטה שיש לי. ב-Word Cloud אני מציגה איזה מילים מופיעות בתוך הטקסט. אוקיי, אז אני יכולה לראות איזה מילים חוזרות על עצמם, איזה מילים אולי בעלות משמעות, אולי מעניינות אותי יותר, אולי מעניינות אותי פחות. ואני עושה כאן את אותם פעולות ניקוי שתיארתי קודם, של להסיר סימני פיסוק, להוריד הכל לאותיות קטנות, לעשות טוקנייזינג, ככה שלבסוף אני מקבלת באמת רשימה נקייה כזו של טוקנים. אז סיימתי את שלב הפרי-פרוססינג, עכשיו אני מאמנת word embedding. אז מה שאמרנו שword embedding עושה הוא ממיר מילים לווקטורים. את הווקטור הזה אני צריכה להגדיר מה אני רוצה שיהיה הגודל שלו, כמה ממדים הוא יהיה. אוקיי, אז במקרה הזה בחרתי 100 ממדים לכל וקטור. כלומר, כל מילה הולכת לקבל 50 מספרים שמציינים את הקואורדינטות שהיא מייצגת במרחב הזה שבניתי. אוקיי, זה המאה. באימון אני בעצם צריכה להגדיר כמה אפוקים אני צריכה, ואז אני משתמשת בפונקציה מטלאב נחמדה שנקראת Train Word Embedding, שבעצמה ממפה לי את המילים לאיזשהו מרחב וקטורי. אז אני מקבלת כאן מרחב וקטורי של 100 ממדים. מה שנחמד ב-Word Embedding זה שהוא לא סתם ממיר אותם למרחב וקטורי, המשמעות של למפות מילים למרחב וקטורי היא לשמור על הקשרים בין המילים. אז מילים שהן קרובות במרחב הווקטורי הן מילים שהן קרובות מבחינה סמנטית, מבחינת המשמעות שלהן. אז למשל, אם אני אקח את המילה king, אני אחסיר ממנה man ואחבר לזה woman, כלומר עשיתי פה חיבור וחיסור בין וקטורים, אני מקבלת מילה שברגע שאני אחזיר אותה ואני אעשה לה vec to word, אני אקבל את המילה queen. אוקיי, אז אני בעצם שמרתי פה על הקשר של המשמעות של המילים באמצעות וקטורים. בגדול word embedding אמור לעשות את זה, ויש גם הרבה word embeddings שהם כבר מוכנים שאפשר להוריד מהאינטרנט, של סטנפורד, דברים שכבר רצו על טוויטר, שרצו על ויקיפדיה, שאפשר להשתמש בהם. במקרה הזה אימנתי, אבל זה רק ככה בשביל יותר להראות איך לעשות את זה. השלב הבא יהיה להמיר כל אחת מהמילים לווקטור 100 ממדי באמצעות ה-word embedding שאימנתי. אוקיי, את ה-word embedding כרגע רק יצרתי, עוד לא השתמשתי בו. עכשיו אני רוצה לקחת כל מילה, להמיר אותה ל-100 ממדים. אז יש לי כאן איזושהי פונקציה שעושה את זה.
וכבר שאלו אותי קודם איך אני מחליטה בעצם איך לחתוך את המשפטים. אני רוצה שלכולם יהיה את אותו אורך. אז אני בחרתי את ה-75 הזה, אוקיי, לא סתם, אני הסתכלתי על האורכים של המילים, וראיתי, אורכים של המסמכים, וראיתי מה אורך המסמכים, מה למשל הארוך ביותר, מה הקצר ביותר, ואיפה פחות או יותר נכנס רוב הדאטה. אז ראיתי שרק במקרים מאוד חריגים אני עוברת פה את ה, נניח, 75 מילים, וזה לא יהיה חכם לקחת את הכי ארוך ולרפד עכשיו את כל שאר המסמכים על סמך המסמך הכי ארוך. אז העדפתי לחתוך אחדים מהם, והם יהיו מקוצצים, אבל כן להשאיר את רוב המסמכים באורך המלא שלהם, פשוט עם פדינג של אפסים. אז אני מבצעת פה את הטרנקיישן, אני בעצם חותכת, אני מקצצת את הארוכים מדי, ואני מרפדת את הקצרים מדי. ככה שבסוף לכולם יש אורך של 75. אוקיי, אז כאן קיבלתי בעצם את הקידוד לוקטורים של אותם מילים, עדיין ללא ריפוד, וכאן השתמשתי באיזה פונקציה שבניתי, שקראתי על left pad, שכן מחזירה לי את כל המסמכים כבר מרופדים. יש לי מילון הרבה יותר ארוך מ-100 מילים, של הרבה מאוד מילים, וכל מילה ממופל ל-100 ממדים. אוקיי? אז המילון כאן, אני לא זוכרת את הגודל שלו, אני כבר אגיד לכם, אני מחפשת פה את אמב. איפה האמב שלי? הספסתי אותו, למעלה, למטה? למעלה. תודה, מזל שאתם פה. אמב. זה ה-word embedding. כמה מילים יש לי פה? נדפיס אותו. יש לי 5,000 מילים, אוקיי, שאני בחרתי אותם פשוט כי אימנתי את ה-word embedding על הדאטה שלי, ולכן הוא לקח את ה-5,000 מילים שיש. כל מילה ממופה ל-100 ממדים. אוקיי, זו המשמעות, זה קצת מבלבל, אבל זה מה שזה עושה. אז ה-word embedding הוא חכם, אוקיי? זה בעצמו איזשהו מימוש של רשת שהיא ממפה את המילים על סמך הקשרים ביניהם. זאת אומרת, יש משמעות למיפוי במרחב הווקטורי. כן. אז בגלל שעשיתי את זה למעט מאוד documents, פשוט חתכתי להם את הזנב, ולרוב זה פשוט יחסית... זאת אומרת, אתה חייב כן להגיע פה לאיזושהי פשרה. אז בגלל שזה מקרים מאוד אחדים, כנראה שמ-75 מילים אני כן אצליח במקרה הזה לקבל את הקונטנט. וכל השאר, פשוט הוספתי להם את האפסים, אז שם היה לי את כל הקונטקסט, אבל לארוכים מדי, לקצץ כנראה כמה מילים לדוקיומנטס ספורים, זה משהו שיכולתי להרשות לעצמי. זה תלוי מאוד מה מתחבא שם. במקרה הזה זה היה לא נורא, כי זה באמת כמה מסמכים אחדים. בחלקי דיבור. מה זאת אומרת? באיזה חלקי דיבור? מה, ב... כן, אז במקרה הזה, שים לב שגם עשיתי סטמינג, גם הורדתי את כל המילים לתוך השורש שלהם, אוקיי? אז הטיות, העברתי חזרה, אז פה דווקא אין משמעות להטיות האלה, ואת כל המילות קישור and to, זה גם דברים שהורדתי. כלומר, כן רציתי להשאיר פחות או יותר רק את המילים שיכולות להיות בעלות משמעות עבורי. יש אפליקציות שבהן אתה כן תרצה לשמור את ה... אולי כן לשמור על הקשר הזה בין המילים. כן, אז כרגע, אז למשל יש לי כאן large tree down between. נכון, אז יכול להיות שאפשר להוריד את זה ויכול להיות שלא. זה שאלה, זה... זו שאלה האם אנחנו רוצים להשאיר את זה או לא, כי אנחנו כן משתמשים פה ב-LSTM שיודע מה הקשר בין המילים. אז אפשר... נכון. No זה קטע בעייתי בטקסט, זה נכון. Just try and trial and error. איך הורדתי מה? כן, אז יש אופרציה שנקראת סטמינג, ויש פונקציה מטלבית שיודעת לעשות את זה. אני לא בטוחה אם היא תומכת בעברית, זה משהו שצריך לבדוק, אבל היא קיימת. כנראה שהיא לא תומכת בעברית, ואולי צריך להוריד משהו שיודע לעשות את זה. כן.
אז באפליקציה שלי, אני מדבר על ה-LSTM כולו, על הרשת כולה, אז בעצם המטרה של האפליקציה הזו היא דווקא פחות להבין כמו של לסווג. לסווג לפי סוג, כן. אז ברגע שאני יודעת שראיתי הרבה מאוד מאורעות שהם כולם היו הצפה, הרבה מאוד תיאורים של הצפות, נניח כל החלונות נשברו בחנייה, אז אני יכולה לקבל עוד תיאור דומה וכנראה אני יודע שזה גם מהצפה. אז ברגע שהעברתי את זה למרחב וקטורי, זה כבר פחות משמעות המילה, זה יותר קשר בין המילים. כי עכשיו יש לי הרבה וקטורים, קצת, זהו, זה הדרכים שלנו לנסות לגרום למחשב להבין את המשמעות. אוקיי, אז יש פה... אז יש גם יישומים של דיפ-לרנינג שיודעים לתרגם טקסט לשפה, זה נכון. יש גם יישומים שיודעים לקחת תמונה ולכתוב עליה טקסט, למשל תיאור של המילה או... כן, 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 אז גם זה, יש הרבה יישומים של, גם, של תרגום, גם של תרגום. אז במקרה הזה אנחנו פחות מתייחסים ליחסים ממש בין המילים, אלא יותר רוצים לסווג פה איזשהו רצף מילים לאיזשהו נושא אחד. אז בואו נגיע לבנייה של הרשת, אחרי שכבר סיווגנו פה את ה... אחרי שהמרנו כל מילה לאיזשהו וקטור, אני יכולה ליצור לי ארכיטקטורה של רשת באמצעות לרז, אוקיי, אז יש לי את ה-Sequence Input, את ה-LSTM, Fully Connected, Softmax ו-Classification Layer. זה כבר ראיתם היום איך עושים, כמו שרועי הראה לכם. וככה זה נראה, יש לי בעצם אובייקט של לרז, ואני מגדירה את האופציות לאימון שאני רוצה עבור ה-LSTM שלי. אז במקרה הזה אני משתמשת באדם, אוקיי, אז אתם ראיתם Gradient, Descenting, Momentum אצל רועי, אני משתמשת כאן באדם. אני מגדירה כאן gradient clipping, שזה אומר בעצם קיצוץ בין איטרציות של הגרדיאנט, יש את התופעה שנקראת גרדיאנטים מתפוצצים, אנחנו לא רוצים שיהיו לנו התפוצצויות, שם בעצם הגרדיאנט הופך להיות בערכים גדולים מדי, והעדכונים בין איטרציות הם נורא גדולים. אנחנו רוצים למנוע מצב כזה, כי אנחנו לא נצליח להתכנס, ותהיה לנו רשת לא יציבה. למשל, אם אתם רואים שהלוס של הרשת שלכם הוא עולה ויורד ולא מתכנס לערך נמוך יותר, אז כנראה שיש כאן איזושהי תופעה של gradient explosion, ואנחנו נשתמש בגרדיאנט קליפינג. אז כאן הגדרתי בעצם את ה-threshold בשביל הגרדיאנט קליפינג. הגדרתי כאן אם אני רוצה שהאימון יציג פלוטים או לא, למשל כשרואי אימן מקודם, אז יכולתם לראות את הפלוט שמופיע תוך כדי, אז אפשר גם להגדיר שאתם לא רוצים את זה, באמצעות נאן. והם משתמשים ב-train network כדי לאמן את הרשת. אני לא אעשה את זה כאן, זה לקח לי איזה כמה דקות האימון. ואחרי שכבר יש לי רשת, אני יכולה לקחת את המידע שהשארתי בצד, את אותם 10%, לעשות עליהם את אותו תהליך pre-processing שכבר עשיתי קודם, שכבר התכנסתי אליו, כולל הפדינג והמרה לווקטורים, ולהשתמש במתודה classify כדי לסווג כל אחד מהדוקיומנטס הקטנים האלה לאיזשהו ערך, איזשהו סיווג. ולמעשה הסיווג הזה מתאר לי את הנושא של אותו ריפורט, של אותו weather report. אז אני רואה שהאקיורסי הוא לא מדהים, אבל בכל זאת רציתי לבדוק מה קורה כשאני מכניסה דאטה חדש, אז השתמשתי פה ביצירה של שלושה סטרינגים. את הריפורטס החדשים, את הדוחות החדשים האלה, אני שוב מעבירה באותו תהליך pre-processing ומשתמשת ב-classify. אז אני רואה שהראשון, lots of water damage to computer equipment inside the office, מסווג כ-flash flood, כלומר הצפה, וזה נשמע הגיוני. כנראה שבאמת האירוע הזה קרה בעקבות הצפה. Large tree down, blocking traffic outside Apple Hill, thunderstorm wind, damage to many car windshields, hail. אז אלה הסיווגים שקיבלתי, זה מה שעכשיו הרשת שבניתי יודעת לעשות. אני יכולה גם להסתכל על מידת ביטחון בכל אחד מהסיווגים האלה, אז למשל עבור המקרה של, בוא נראה, אני כאן מסתכלת על השלישי. אז עבור השלישי קיבלתי confidence של 0.6 hail, והדבר השני שהוא חשד שזה יכול להיות זה thunderstorm wind. זה נכון, אבל זה מה שהרשת באה לנסות לחזות, לעשות איזשהו תיוג אוטומטי במקום שבאמת נשלח את הסטודנטים של יאיר משה שיתייגו כל דבר ידנית, אז אולי לעשות איזשהו תיוג אוטומטי בצורה הזו. השתמשתי פה כאן בשתי פונקציות עזר, שבעצם הרצתי אותן קודם, אמרתי את המילים לווקטורים,
והשתמשתי בפאור-4 כדי להאיץ את הביצועים, בעצם עשיתי את זה במקביל, לקחתי, במחשב שלי יש לי 4 ליבות, לקחתי 4 מילים כל פעם והמרתי אותם לממד הוקטורי. אז אפשר להשתמש גם בעזרים כאלה, שזה באמת לא מסובך ומאיץ את הריצה של הקוד. זאת שאלה מעניינת, האם זה שהמילה מופיע גם במשפט הראשון וגם במשפט השני עכשיו, בגלל שאני שלחתי את כל המידע כמו שהוא באותו משפט. כן, אם הוא מופיע פעמיים, אז בגלל ש-LSTM כן מקשרת, יש לה איזשהו זיכרון מסוים, אז כנראה שזה כן משנה שהיא מופיעה פעמיים, כי זה יחזק את הדעה של הרשת לגבי הסיווג של אותו דוקיומנט. בגלל שאני שולחת, נשאלה השאלה איך הוא יודע האם מילה מופיעה בהתחלה, ואז היא מופיעה שוב בסוף באותו משפט או באותו תיאור, אז בעצם ב-LSTM כן יש משמעות לרצף של המילים. אז כשאני שולחת עכשיו מילה אחרי מילה אחרי מילה, היא לא מסווגת בפני עצמה, זו גם אפליקציה שאפשר לעשות, אפשר לסווג כל מילה בפני עצמה ולנסות אולי לבדוק איזו מילה, איזה נושא מופיע הכי הרבה פעמים. כלומר, לעשות סיווג ולקחת את המקסימום שמופיע, אבל ב-LSTM זה לא ככה, זה לא כל מילה בפני עצמה, אלא כן יש קשר בין הרצף של המילים. ולכן, אם מילה מופיעה כמה פעמים באותו משפט, זה כן יבוא לידי ביטוי בסיווג של ה-LSTM, היא לומדת את הדברים האלה, ובגלל זה היא מתאימה לנו כנראה במקרה הזה. כן, אבל פה חיי אדם פחות תלויים בסיפור הזה, אז יכול להיות שזה מספיק בשביל תיוג. גם לבני אדם, אגב, לתייג כזה דבר, זה יכול להיות קצת מאתגר. אז יכול להיות שזה דווקא לא כזה נורא, ויכול להיות גם שאפשר לשפר את זה. זה משהו שאם אתם רוצים, יהיה לכם גם את הקוד ותוכלו לשחק עם זה. אז ראינו באמת את התהליך שבו לקחנו טקסט, ביצענו עיבוד מקדים, אימנו word embedding, קיצצנו את כל האינפוטים לאותו אורך ואת הקצרים יותר בעצם ריפדנו, אימנו את הרשת ויכולנו עכשיו לקבל דיווחים חדשים ולסווג אותם לאחד מהמאורעות מזג אוויר האלה. אז אם נסכם ככה את מה שרציתי להעביר לכם בהרצאה הזאת, זה באמת שיש הרבה כוח למילים. זה יכול להיות מאתגר לפעמים להבין no, yes, no, כל מיני דברים כאלה, מילות חיבור, המילה מופיעה שוב, לא מופיעה שוב, זה שאלות שעולות וזה טוב, זה חשוב, כי טקסט זה דבר שהוא בין בני אדם, והוא קצת יותר מורכב ממספרים, אבל יש בזה בכל זאת הרבה מאוד כוח, וכן יש איך להתמודד עם הדברים האלה. אז למטלה באמת יש סט מילים שאתם יכולים לקחת ולהתחיל לסט עם הטקסט, לשלבים של העיבוד המקדים, ומומלץ מאוד גם לשלב, לכם מודלים שאתם רוצים לבנות ואתם יכולים להשתמש בפיצ'רים שהם גם נומרים ושהם גם טקסט, זה יכול לתת הרבה כוח למודל שלכם. אז בשביל זה Machine Learning ו-Deep Learning פה, והכלים של MATLAB באמת יכולים לעזור לכם לעשות את זה בקלות. ראיתם? זה לא היה מסובך מה שהראיתי. אתם מוזמנים לקרוא ולראות עוד קצת דוגמאות בדוקומנטציה של MATLAB, ואם אתם רוצים גם לבוא לקורס Machine Learning, הוא מתקיים ממש בקרוב, ב-21 ו-28 למאי, אני מעבירה אותו, אז אתם מוזמנים. מוזמנים להיכנס אלינו לאתר של סיסטמטיקס, לקרוא קצת פירוט, לראות סילבוס. וזה ה-WordCloud האחרון שיש לי להציג לכם היום, אז תודה רבה.